המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. לעליית הקצינים, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. קצינים, תפוס מקום. אמרנו בקו ישר, קו ישר. רגע, לא מצליב, לא עכשיו מצליב, להוריד את היד. הוא ראה שהגעתם במקום, המנגינה ירדת, נותנים פקודה. קצינים, אתם ממשיכים לצעוד עד שאני אומר קצינים, עמוד, ואז סוגרים עם רגל ימין. נגמרה המוזיקה, המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. לעליית מפקד מכווה אלון, סגן אלוף איתי קרן מרובה ומפקדת המגמה רב סרן קרן קרמינסקי, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. עכשיו אני ניגש לבמה. קטע קריאה כלא עכו, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. זה כבר בדום, חומים. סיימה, המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. דבר כבוד הרב היחידתי, סרן משה בלק, המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. כן, הרב. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. דבר מפקד מכווה אלון, סגן אלוף איתי קרין, המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. סיים את דברו, המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. ופה נכנס המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. להנפת דגל הלאום, הקהל מתבקש לעמוד. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. קצינים, הצדה. וחוקתה ושלטונותיה המוסמכים לקבל על עצמי ללא תנאי וללא סייג עול משמעתו של צבא ההגנה לישראל, לציית לכל הפקודות וההוראות הניתנות על ידי המפקדים המוסמכים ולהקדיש את כל כוחותיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת
יש כאן חיילים מכל יבשת ומעשרות ארצות בעולם כולו. היום נשבעתם אמונים לצה"ל ולמדינת ישראל. התחייבתם להיות אזרחים שומרי חוק וחיילים נאמנים המצייתים לפקודות הצבא. להזכירכם, שבועה הינה הצהרה על דברי אמת, התחייבות שהדברים הנאמרים נכונים ועומדים להתקיים. כאן, במקום הזה, ממש ברחבה זו, נכלאו חברי ארגון השומר בשנת 1912, זאב ז'בוטינסקי ב-1920, וחברים מכל ארגוני המחתרות, הגנה, אצ"ל ולח"י. במאי 1947 נערכה פריצה נועזת לכלא ושוחררו 41 לוחמים. בקרב הפריצה נהרגו 9 מהם, ו11 נתפסו. בכלא הזה גם הועלו לקרדום 8 לוחמים. יותר מ-60 שנה אחרי, אנו נמצאים עדיין במאבק המתמיד על זכות קיומנו כאן במדינת ישראל. היכולת שלנו להצליח במאבק זה קיימת בין השאר בזכות חיילים כמוכם, שבחרו לעלות לארץ ולהצטרף לכוח המגן של מדינת ישראל והעם היהודי, להצטרף לצה"ל. מפקדים, אני מצטט את יגאל אלון, מן הדין לזכור שבעלייה כמו בחינוך אין חלל ריק ומתמלא. השאלה האם היא במה הוא מתמלא והאם בצביעות רצוננו. בעלייה כמו בחינוך, מחדל במשך שנה או שנתיים אינו דומה לדחיית פרויקט לתקופה אחרת. הפסדת שנתיים והפסדת דור שלם, ולכן הזכות הגדולה מכל למלא חלל זה ולהשפיע. חיילים יקרים, היום כאשר אתם עומדים כאן ברחבת המוזיאון בעיר העתיקה של עכו, אני גאה בכם, גאה על הדרך שעברתם, על המחיר ששילמתם, ובעיקר על כך שמעתה אתם חלק מצה"ל. בהצלחה לכולם. המסדר יבוא לדום. מסדר דום. המסדר יחטיף את נשקו. כתף שקט. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. המסדר ידגל את נשקו. דגל שקט. קצינים הצדה. המסדר יחטיף את נשקו. כתף שקט. אפשר לשבת. המסדר ישיג את נשקו. כתף שקט. המסדר יעבור לנוח. עמוד נוח. המסדר יעבור לדום. מסדר דום. לשחרור המפקדים. המסדר יחטיף את נשקו. כתף שקט.
תם הטקס. תודה. בדבר הזה רציתי לעשות מזמן, האם לא נצמיח את עצמנו שם נשים, לפחות נרכב על גסוסים, בואו ונקנה אופנוע ואיתו ניסע לחרושת הדרכים במחובר. האם לא יספיק לך כספנו השנה, אז נקנה